אני מתכבדת לפתוח את הכנס "זה הכל בשבילך או בשבילך" על זכויות נפגעי עבירה במשפט הישראלי. מרגש ומשמח להיות כאן היום. הנוכחות המרשימה של כולכם, של באי הכנס, מלמדת עד כמה התחום של נפגעי עבירה והשיח בתחום מתפתחים ומרכזיים במשפט הישראלי. נמצאים כאן אנשי אקדמיה, פרקליטים, משפטנים, אנשי משטרה ונציגי צהל, וכמובן ארגוני סיוע לנפגעי עבירה ונפגעים. בכנס יוצגו מחקרים חדשניים ומרתקים על ידי מיטב החוקרים בתחום. חלקם חוקרים ותיקים וחלקם צעירים הדור החדש. נשמע היום על הבמות הרבות בהם נוכח השיח על נפגעי עבירה. למשל בצהל, בתקשורת, באקדמיה. נשמע גם על הליכים נוספים שמתפתחים היום, כמענה נוסף לנפגעים. כמו הצדק המאחה, נשמע גם למשפט האזרחי, שאנחנו מקווים שיותר נפגעים יפנו אליו. נשמע גם על מחירי הפגיעה והצעות חדשניות לשיפור המצב הקיים, ועל הדרך להיטיב ולו במעט את הנזקים הקשים שנפגעי העבירה בעקבות העבירות. להפקת הכנס החשוב הזה חברו שלושה שחקני מפתח בתחום נפגעי העבירה. האקדמיה, וכמובן נתחיל בשבחה של אכסניה, הקריה האקדמית אונו בהובלתה של פרופסור דנה פוגאץ', שהייתה מהראשונים ששמו את תחום נפגעי העבירה על המפה, הן בכתיבתה האקדמית והן בהיבטים המעשיים בהקמת מרכז נוגה לנפגעי עבירה. הסיוע המשפטי שהצטרף בשנים האחרונות לתחום, שמעניק סיוע משפטי פלילי ואזרחי לנפגעי עבירה בגירים וקטינים בעבירות חמורות, והפרקליטות שנמצאת בקשר עם נפגעי העבירה ואמונה על מימוש וקידום זכויותיהם עוד לפני חקיקת חוק זכויות נפגעי עבירה אפילו. שילוב הידיים בין כל הגורמים שנמצאים כאן הינו הבסיס לקידום זכויותיהם של הנפגעים במשפט הישראלי. כל מי שנמצא כאן היום שותף לעשייה, לכתיבה ולמחקר בתחום, לחזון, לחלום ולהגשמה. כל מי שעוסק בתחום יודע שלפעמים מעשה קטן יכול לעשות שינוי גדול, עד כדי תיקון עולם ממש. אני אסיים את הדברים בציטוט מהראי"ה קוק: החלומות הגדולים יסוד העולם הם. חולמים בעלי המחשבה הגדולים לתיקון העולם. חולמים אנו כולנו. תודה לכולכם שהגעתם. אין לי ספק שיהיה יום משמעותי, מעורר מחשבה ומעניין. ונתחיל בדברי ברכה. אני מתכבדת להזמין את פרופסור יובל אלבשן, דיקן הפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו והמארח שלנו היום. יובל מוביל כבר שנים מהפכה חברתית משפטית, והוא גם סופר, בעל טור בעיתון ואיש רדיו. ואפשר להמשיך לספר עליו. לא, אבל לא צריך, לא צריך. הדבר היחידי שאני אוהב בפודיום פה זה שלא רואים את הכרס, יש איזה יתרון גדול. בוקר טוב לכולם. קודם כל זה באמת מרגש לראות ההיענות ב... אנחנו, אני מניח שנראה אותם עוד יותר תוך כדי היום. זה שנאלצנו להעביר לאולם הגדול את הכנס הזה, זה רק מלמד כמה הנושא הזה בוער וחשוב, וזה יפה כי הוא לא היה ככה פעם. וכשמדברים פה על חידושים בתחום הזה של זכויות נפגעי עבירה, אז תרשו לי קודם כל להתהדר במשהו שלא קשור אליי בכלל, אבל זה חידוש שאותנו פרסונלי שנגעת בו. ודאי ראיתם מה שבתמי אמרה, ראיתם שבכל קורא הופיעה דוקטורית אחת בשם דנה פוגאץ', והיום אנחנו כבר קראנו לה פרופסור דנה פוגאץ', ואני מאוד גאה כי למעשה בהרבה דברים דנה היא הפרופסור הראשונה, או הפרופסורית, אבל יש ויכוח באקדמיה, הראשונה שקיבלה בעצם פרופסורה על עשייה חברתית מהסוג הזה ועל מחקר, ובעינינו, בטח בפקולטה שלנו פה, זה המודל הראוי לאיש אקדמיה. אחד שלא רק מדבר עברית, אלא גם מדבר ישראלית, תמון בחברה פה, מבין את המשמעויות ורואה את האחריות החברתית שלו, לא רק לכתבי עת משפטיים עבר לים, אלא קודם כל לכתבים היומיים פה בחברה. אז דנה, קודם כל הרבה הרבה מזל טוב, ואני חושב שזה גם מכבד את לא רק אותנו אכסניה ואת התחום, אלא בכלל את המל"ג, שאלה הם המודלים שעומדים לפני פרחי המשפט, ואני מקווה שכך יהיה, ויש לנו לפחות דוגמה אחת פה שיושבת. אני רוצה להודות, אלה יהיו דברים קצרים, כי דנה ביקשה שאני אדבר 30 דקות, סתם. יהיו דברים קצרים, אז אני רוצה להודות לשותפים באמת, לעורכת הדין, לחברות וחברי ועדת ההיגוי, עורכת הדין דוקטור בתמי ברוט מפרקליטות המדינה, לעורכי הדין איתי נאמן והדס גבריאל זני, אני לא רואה מהסיוע המשפטי, אין אתם, זהו, הסתיר לי,
יש חיסרון בגובה. לא רואים את הקרס, אבל לא רואה כלום. ואני רוצה לומר, יש פה גם, נמצאים פה גם נפגעים ונפגעות, ובדרך נסעתי עם כמה חברים מירושלים שנמצאים כאן, וקצת דיברנו על ההבדל בין מה שפעם קראו קורבנות למה שקוראים נפגעים, והסיבוב הזה גם עם הסרווייברס, עם הסורדים וסורדות, וכל המשמעויות של הדברים האלה. אני קטונתי, אני האחרון שמבין, אבל אחד הדברים שככה נזכרתי במהלך הנסיעה, זה שלפני הרבה שנים, כשהייתי גבוה בלונדיני ולפני הגירושים, עבדתי ביחד עם השופטת רבקה מקייס, אז עורכת הדין, במקלט לנשים מוכות בירושלים. ופעם אחת, במסגרת אחת הפעילויות, ביקשנו להשמיע לנשים המוכות שם את השיר "איש קטה" של רחל שפירה. והן לא אהבו אותו. ומאז, הן לא אהבו אותו, ולקח לי זמן להבין למה. ומאז השיר הזה קשה לי לשמוע אותו בהקשר של נפגעי עבירה. כי בהרבה מובנים, מה שהם אמרו, ואני אומר את זה כי היום אני כבר כן אוהב אותו, הם פירשו את "האיש קטה, עכשיו הכל בסדר, אפילו המחנק עומד להשתחרר, זה לא הגיהנום ובטח לא גן עדן, זה העולם שיש ואין עולם אחר". הם פירשו אותו כהשלמה עם, השלמה סבילה הייתי אומר, בוקר טוב אורי ענאי, גם אחד מהאבות של התחום הזה שמכבד אותנו, שצריכים להשלים עם המציאות הלא מושלמת ושצריכים גם לשתוק ולא להצמיח שום דבר. והמשפט היה הראשון שביטא את האי שקטה, אל תיקחו חלק בעניין הזה של הליך משפטי, תהיו שקטים, זו המציאות והיא לא מושלמת. ובמאבק האדיר, אני רואה פה הרבה פרצופים, ואני לא יכול עכשיו למנות אחד אחד ואחד אחד, אבל אני חושב שההמשך של השיר הוא בעצם מה שקרה גם לנו בעולם המשפט ובעולם נפגעי העבירה. כי עכשיו, לא רק שכאילו האוויר נותן לך הגנה, אלא כאילו הצרות כבר מתגבשות ליופי, עכשיו זה כאילו, כי זה לא יופי. אבל בכל זאת, מהאפר פורחת שושנה. ואני חושב שכל מי שפעם חש צרימה, שהוא והפגיעה שהוא עבר היא צרימה בתוך הנוף, כמו שכותבת רחל שפירה בלשון, שרק רחל שפירה יודעת לכתוב. וכל מי שהרגיש או הרגישה מקובצת מרוב זעם, כמו שהיא כותבת פה, פתאום במובנים האלה לא יכול לא להיחס בשיר הזה ולמצוא בו את הנחמה הזאת של אלומת אור. וכן, אי אפשר לשטוח, כמו שהיא כותבת, את הפגיעות, אבל כן אפשר לשטוח אותה מבלי לחשוש מהשפלה. כאילו הפגיעה עצמה היא סוג של כוח. כאילו השלווה היא חוף הבעלה. והמתח הזה שרחל שפירה הציבה, אני חושב שהיום כבר קיים בתוך עולם המשפט, בזכות הרבה מאוד אנשים ונשים שיושבים כאן, ואני חושב שמגיע לכם על זה כל הכבוד ותודה מכולנו. שיהיה לנו יום מוצלח. תודה.